רוב האנשים גדלים באופן טבעי עם הסיפורים והפרטים על נסיבות הולדתם, ועם היכרות אינטימית שצומחת לאורך השנים עם משפחתם הגרעינית והמורחבת. במקרה שלי, כל מה שידוע לי על הוריי ועל שנותיי הראשונות נודע לי רק סביב גיל 12. מדודתי אמה שעלתה לארץ, חיפשה אחריי ומצאה אותי אי שם בקיבוץ מנרה שעל הגבול הצפוני. נולדתי ביוני 1944 בעיר יאש שבצפון רומניה. הוריי היו בין היהודים שגורשו למחנה הריכוז טרנזיסטריה, שטח אליו גורשו יהודי בסרביה, בוקובינה, מולדובה והסביבה. אמי תאה אברמוביץ' חלתה ולכן נשלחה לעיר יאש ושם ילדה אותי. ידוע לי מדודתי כי אבי יורה בלינד היה פרטיזן, אך אין בידי כל מידע נוסף על נסיבות חייו או מותו. ב-1946, כשהייתי בן 2, נפטרה אמי, ואמה דודתי, בת ה-17, פרסה עליי את חסותה. כשהייתי בן 3, לקחו אותי אליהם אחיה של אמי ואשתו, מתי ובטי, שהיו חסוכי ילדים. הדודים גידלו אותי בבוקרשט ואמרו לי שהם הוריי. האמנתי למה שאמרו לי הדודים, אבל הייתה לי איזושהי תחושה עמומה שמשהו בקשר הזה אינו רגיל. כשהייתי בן 6 עלינו ארצה, הדודים ואני, והגענו למעברה בבית שערים. אני נשלחתי לבית ילדים של עליית הנוער, ומשם נשלחתי עם ילד נוסף לקיבוץ מנרה. אחד הילדים הבוגרים בקיבוץ החליט שאני אהיה מאומץ במשפחתו. אחז בידי ולקח אותי אל החדר של הוריו. מכאן ואילך משפחת הקסר הפכה למשפחתי המאמצת והתומכת, והקשר החם איתם מלווה אותי עד היום. במנרה למדתי מהר להתנהג כמו הילדים הצברים. בניתי בנפשי חומה בין עברי ברומניה לבין ההווה הארץ ישראלי והקיבוצניקי. מהר מאוד הפכתי לאחד מהם. בגיל 12 הופיעה דודתי אמה בקיבוץ, למרות שכבר שכחתי את השפה הרומנית, הצלחתי איכשהו להבין מדבריה את הפרטים החסרים על שנותיי הראשונות. במפגש ההוא נודע לי האמת על זהותם של הוריי האמיתיים. הדודה נסעה ואני נשארתי בקיבוץ והמשכתי בחיים שכל כך אהבתי. במנרה הכרתי את סמדר והתאהבתי. הצטרפתי אליה לגבעת חיים וכאן הקמנו את משפחתנו. אחרי שנים כנהג, סדרן, מנהל הקואופרטיב עמק חפר, נשלחתי ללמוד מנהל עסקים והתחלתי לנהל את השוק המקומי בבית חרושת גת. ניהול ופיתוח השוק המקומי העניק לי סיפוק גדול. כבשנו שווקים חדשים, הפקנו סרטוני פרסומת חדשניים, היינו הראשונים בארץ שיצאנו עם לוגו של 2 צבעים, האדום ירוק, וכך פיתחנו וייצרנו את המותג פריגת. עד שכל בית בישראל ידע שמה שיותר טבעי, פריגת. כל המוצרים שיוצרו בגת גבעת חיים שווקו תחת הלוגו החדש של פריגת. הרגשתי שההצלחה מאירה לי פנים. בשנת 1993 החלטתי לנסוע לעיר יאש ובידי תעודת הפטירה של אמי. בקהילה היהודית ביאש פתחו את הספרים ומצאו את בית הקברות בו קבורה אמי ואת חלקת הקבר. על הקבר בבית העלמין הייתה מונחת אבן ללא כיתוב. אחת מהעובדות לקחה אבן והחלה לשפשף איתה את המצבה. אט אט
נגלה על האבן הבזלת השחורה שמה של אמי, תאה אברמוביץ'. לפני שחזרתי לארץ, דאגתי להציב מצבה חדשה על קברה. בביקורי ביאש פגשתי במקרה את נציג פפסיקולה ברומניה. ביקור זה הוליד שותפות משגשגת בין פפסי רומניה לפריגת. הקמנו שם מפעל מצליח, מכרנו הרבה מאוד סחורה ושיווקנו את המוצרים של פריגת בכל רחבי רומניה. זה הפך להיות למותג המיצים המוביל במשך שנים ארוכות. מבחינתי זו הייתה סגירת מעגל. מעולם לא הרגשתי שיש לי חלק בסיפורי השואה. לא הרגשתי קורבן של סיפור חיי. הרגשתי שזה הגורל שלי, ולפיכך ניסיתי לעשות את הכי טוב שיכולתי עם הקלפים שקיבלתי. למדתי להסתכל תמיד קדימה ולחשוב איך אפשר להתפתח ולצמוח עוד מכל מצב. אני נוהג לומר שאני חתול רחוב, ובתור שכזה השתמשתי בתכונות ההישרדות שלי על מנת להצליח ולחפש אחר הטוב בחיים. יחד עם זאת, הייתי מוכן לשלם הרבה בשביל לבלות אפילו דקה במחיצת הוריי. היום, ממרום גילי, אני אומר תודה על המשפחה היפה שלי, על האנשים שליוו אותי בדרכי, על ההומור, הצחוק, על החיים המעניינים, המלאים והטובים שקיבלתי. תאמר הנה דרכי האחרונה, את אור היום הסתירו שמי העננה. זה יום נחשפנו לו עוד יעל ויבוא, ומצעדינו עוד ירים אנחנו פה. זה יום נחשפנו לו עוד יעל ויבוא, ומצעדינו עוד ירים אנחנו פה.